אתה תמיד לא יודע איך לגשת לזה, אני לא יודע איך, מתי לפתוח, כי אתה מרגיש בעצם שאתה עימום, שאתה צריך מתישהו לחשוף את זה. מרגיש מום. מום. כן. מה שלומך? שלומי טוב, עוד מעקד את החזרה מהמילואים. מהשבעה באוקטובר? היית במילואים, איפה? בשכם. הגדוד שעשה הכי הרבה מילואים, ממש בימים האחרונים סיימנו, וככה חזרה לשגרה בביתה. אנחנו מדברים על נושא כואב, זה לא משהו שאתה עושה בטבעי. אני לא עושה אף פעם. אני התחתנתי בגיל 23 וחצי, התגרשתי בגיל 25, אני עכשיו בן 27. בציבור הדתי-לאומי זה פחות נפוץ להתגרש בגיל כזה. אני כאילו בכוננות ספיגה, שברגע שיגלו את זה, זה שוב יהיה אישו. ובאמת אני נמאס לי, כאילו, בא לי שיסתכלו עליי בצורה לא שופטת. אני הרגשתי שכשיצאתי בעצם אחרי הגירושין שלי ורציתי להכיר, אז תמיד הרגשתי שאני מסתובב עם אות קין כזאת על המצח, ואתה פתאום מבין שבגלל הדבר הזה אתה יותר לא תהיה כמוהם, יותר לא... למה שיצאו איתך כאילו? למה שיקימו בית עם מישהו שכבר הרס בית? זה ממש תחושה של מישהו שהרס בית. ככה? כן, בצורה הכי חד משמעית. ולא משנה מה אני אכתוב על עצמי או מה אני אגיד או מה יכירו, תמיד יש את הכותרת הזאת גרוש, שבעצם אתה מיד נהיה סוג ב'. לא הסתרתי את העניין של הגרוש, כאילו, אמרתי, זה מי שאני, אין לי מה להתבייש. באתרים דתיים. כן, אני נרשמתי רק באתרים דתיים, אבל כן. ואז הבנתי שפשוט האלגוריתם לא נותן בכלל לבנות לראות אותך, אז מראש אין לך הרבה סיכוי. ופתאום, כשאתה מרגיש שאתה מקולל ומסומן, אתה... מקוללה, אלחנן? כן. מקוללה? כן, כי אין לך יכולת לקבל... אין לך יכולת שיסתכלו עליך בצורה נקייה יותר. זהו, כאילו, הסיפור הזה נגמר. במה אתה נתקל? היה לי דייט שהלך, היו לי הרבה, שהלכו ממש טוב, שהבחורה לא ידע שאני גרוש. ואז הגיע הרגע שאני מספר, ואתה רואה איך הבא, איך כל היחס שלה משתנה, למין ריחוק שהוא קורה בלחיצת כפתור, וזה פוגע, כאילו, אני מדבר מרגיש כאילו את הלב שלי כאילו מתחיל עם איך שוב, כי... למה זה שאני עכשיו התגרשתי אחרי שנה וחצי, זורק אותי לתחתית הרשימה של המעמדות? זה לא אמור להיות ככה. כאילו, אז לא משנה כמה אני אהיה טוב, ולא משנה כמה אני... כמה תהיה מוצלח. כן, כמה אני אהיה מוצלח. זה לא משנה. אתה יכול להיות הכי מוצלח בעולם, אתה גרוש, אז למה שאני בתור בחורה ארצה את זה? לא הייתי רוצה להרגיש שהציבור שלי מסתכל עליי בצורה כזאת. אני חושב שזו הנקודה שהכי מפריע לי. אני לא יודע להסביר, אני לא יודע להסביר למה אנחנו לא הכי טובים בזה, אני לא יודע להסביר כאילו למה פתאום אצלנו זה כל כך אישו. הייתה מישהי שיצאתי איתה והכרתי אותה והיא נתנה לזה צ'אנס. היה לה קשה להשלים עם זה שיוצאתי מישהו גרוש, כאילו כל הזמן מה יחשבו ומה יסתכלו, והקשר היה כל הזמן עליות ומורדות, כי אתה חושב שהיא כבר השלימה עם זה וזה סבבה ו... השלימה עם זה שאתה גרוש. כן, שזה גם לא כיף. מי ישמע, באמת? היו לה פתאום ניתוקים כאלה שהיא אמרה, טוב, תשמע, זה לא יוכל לעבוד בינינו, כי החיים שלי היו במרכאות מושלמים, ואתה בטח נשרטת של החיים, ואני מאוד מפחדת שכשניכנס לזוגיות יותר מתקדמת ונמסד את הבית, פתאום יקרו איתך דברים שמפחידים אותי. מה למשל? מה הפחיד אותה, תכלס? שאלת אני, אותה? אני הרגשתי כאילו אני אסיר משוחרר שיחזור לסורה, כאילו אמרתי לה, מה הפחד? זה מה שפתאום תברח. אמרתי לה, אבל לא ברחתי בניסויים הקודמים שלי. סוג של קטם שלא משנה כאילו כמה תנסה נקות אותו, הוא לא יורד. זה כאילו אם הבאת מישהו גרוש, אז גם משהו אצלך לא בסדר, כי למה שתרצה מישהו גרוש? וזה מאוד פגע בי, כי כמה אתה יכול לתת... משקל למה הסביבה תחשוב או החברה תחשוב. למה זה כזה משנה מה אומרים אלחנן? זכורה לי מאוד חוויה שהיינו ביישוב בשבת. יש לי אחות תסמונת דאון שהיא מאוד השפיעה על הדינמיקה של המשפחה. אני התכחשתי לאחותי בשנים הראשונות. הייתי ילד, הייתי בן 15. לא הייתי מוכן להסתובב איתה, לא הייתי מוכן להצטלם איתה. לא יכולתי עם המבט של הרחמים. הפחיד אותך? הפחיד אותי מאוד. איך שמסתכלים עליה? כן. והיו ילדים שממש הציקו לה וצחקו עליה, ואותי זה גמר, כאילו תתביישו ש... הילדים שלי בחיים לא יתנו יחס כזה.
איך אתם מסוגלים לצחוק על מישהי כל כך חסרת אונים? אבל זה השפיע עליי במובן הזה של להתחספס מול איך שהעולם מסתכל עליי. איך שאנשים כאילו, אמרתי, מתישהו זה אחותי שאני, כאילו זה אחות שאני היום, זה אחות שאני הכי אוהב, הכי קשור אליה, כל היום איתם ימי כיף, מעלה את התמונות, זה ייצב מאוד את המשפחה. בא לי לשאול אותך באיזה בית גדלת? אנחנו 8 ילדים, בית מאוד חם, כל הזמן יש עניין, יש לא משעמם. ואמא לא הייתה בבית כל כך. נולדתי לאבא שהוא היה בכלא, היא הייתה עסוקה בכל המאבק שקשור לשחרור, הוא קיבל מאסר עולם, הוא הרג מחבל כפות. יותר בית שההשקפת עולם מאוד מסודרת ומאוד מוסלל, זאת אומרת, אוטומטית שיח על פוליטיקה ופחות שיח על רגשות, יותר מאפיין את הבית שלנו. כאילו, רגשות אישיים זה פחות, פחות אצלנו על השולחן. אז כשאתה אומר בית חם, למה אתה מתכוון? המעטפת מאוד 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 חמה, אבל כאילו יש איזה כמעט לכל ילד קומה רגשית שהיא שלו ושהוא לא יפתח אותה. בגלל אני חושב שנולדנו למסלול מסוים של איך לחשוב ואיך לתפוס את העולם. יכול להיות שיש בנות שדווקא מסתכלות על זה ובגלל זה חושבות אולי לא כדאי? זה לא הסיבה שבה, שבגללה רוב הבנות פוסלות. אני יוצא עם בנות שבאות פחות או יותר מאותו רקע שלי, וזה לא שזה זר להם. זה כן נושא שיצוף, אבל הנושא של הגרוש זה, שוב, אני לא מרגיש שהפוליטיקה בשבילי זה קטם, בכלל, אני כן מרגיש, אלא יותר אתגר, אני כן מרגיש שהגרוש זה גם מילה שכלפי עצמי אני מרגיש שאני מתבייש בה. יש לי חוויה שמאוד זכורה לי כטראומטית מהישיבה שלי. כיתה י' דיברתי עם עוד שתי חבר'ה על זמרות, והיא כזאת, והיא בלונדינית, והיא פה והיא שם. והראש הישיבה, הוא שמע את כל השיחה, אחרי זה הוא בא אלינו, אמר לנו, אתם לא יוצאים לטיול שנתי. ההורים שלך, אני רוצה שאתם תלכו לספר מה שעשיתם. מה עשיתם? לא עשינו כלום. שדיברתם על הזמרות? כן. שאמרתי שהיא יפה, שהיא הטעם שלי, שהיא שרה מאוד יפה. למה אתה נזכר בזה עכשיו? כי כשאת שואלת את זה, ואני מנסה להבין למה זה באמת ככה, אני אומר לעצמי שיכול להיות שכאילו מסתכלים עליך, אתה מוסלל בצורה שאין לך לסטות לא ימינה, לא שמאלה, אתה צריך להיות מאוד בשטנץ, מאוד כמו כולם, מאוד לא רוצה. כאילו אני שוב מדבר והלב שלי דופק ומחזיר אותי לסיטואציה שהייתי בפחד מוות מלספר להורים שלי, ולכן ישר זה קפץ לי ש... זאת נקודה שהרגשתי שלא עשיתי כלום והתייחסו אליי כמו אל פושע. הרגשתי בנקודות האלה שאני יותר, שאני לא כמו כולם. ופתאום כשאתה מגיע לחפש מישהי שהיא כמו המסלול שאתה עברת, אתה מבין שהמסלולים לא ייפגשו. אני קצת מקנה בציבור החילוני שזה לא אישו. למה זה ככה? עכשיו אני חוזר מחצי שנה במילואים, ויש הרבה שיחות, ושם יש יותר, במרכאות, אוכלוסייה חילונית, כי אני נמצא בסביבה יותר דתית. ואתה מספר, ואתה שם לב שכשאתה אומר את המילה גרוש, אין את הקיבוץ, כאילו הנחתת משהו. מחכים להמשך, גרוש, וכאילו, זה לא... יותר מזה, מלא בנות חילוניות התחילו איתי, וכשהם ידעו שאני גרוש, וזה דווקא, זה דווקא גרם להם יותר... לרצות אותי, כי יש לי ניסיון. זה גרם לי להרגיש שאני לא דפוק, ואין בי איזה משהו שהוא לא תקין או לא בסדר, אבל זה גרם לי לתהות למה ההבדל הזה כל כך דרסטי בין שתי הציבורים. מה אתה מרגיש עכשיו כשאתה מדבר על זה? קודם כל, שאתה רוצה שיהיה סוף למסע, מסע תלאות הזה, שאני מרגיש שמאוד נקלעתי אליו. אני מרגיש שעד שהתחתנתי, הלך לי מאוד קל. דייטים וכזה. כן. כן, הייתי בחור מאוד מבוקש, כל הזמן היו סביבי בנות. אחרי הגירושין, זה זרק אותי למקום של חוסר ביטחון, ששוב יש איתי משהו בעייתי. נהיה לי קשה להסתכל לבנות בעיניים, כי הרגשתי ירום כזה, כי אם כשאתה אומר להם שאתה גרוש, הן מרגישות שאתה פחות טוב, אז כשהן מסתכלות עליך, אתה מפחד ממה הן מדמיונות שהן רואות. אז קודם כל, אתה ישר גם נסגר, ואתה מרגיש שהן... טוב, אולי אני באמת פחות טוב. הייתה הבחורה שאמרה לי, אם אני אצא איתך וזה בסוף לא ילך, אז כולם ידעו שיצאתי עם גרוש. גם אין לך הרבה חברים יותר מדי בציבור הדתי שהם גם גרושים בגיל הזה. כאילו תפסו אותך ומשכו אותך משהו שמאוד רצית, ולא שואלים אותך, זורקים אותך למקום אחר, ופשוט תסרה. אף אחד לא שואל אותך, אתה רוצה, אתה לא רוצה. ואני מאוד קיבלתי את זה. כאילו, שאלתי אותה, את באמת רוצה את זה? אמרה לי, כן.
התגרשנו תוך 3 שבועות. כשהתגרשתם, אהבת אותה עדיין? בטירוף. יואו. אני אהבתי. בא לי לשאול אותך, אם אהבת אותה בטירוף, אז למה התגרשתם? אני לא רציתי להתגרש. מאוד רציתי לתת איזה צ'אנס, אבל זה כבר הגיע למצב ש... מאוד לא התאים, היא מאוד לא רצתה את זה, מאוד רצה לצאת לדרך עצמאית. נגמר מאוד מאוד מהר, כאילו... אני אחרי הגירושין הייתי חודשיים כמו משוגע בבית. אני פשוט נבלתי בכל המעגלים שלי. וזה משהו שאני לא רגיל אליו, כי הכוחות חיים שלי מאוד מאוד גדולים. ופתאום הרגשתי שכאילו... יש לך מסך שחור מול העיניים, אין לך כוח לעשות שום דבר, ופשוט החיים הכל בטעם של אפר, כמו הכללה של הנחש. אבל ברמה האישית אתה הצלחת להתרומם משם. כן, הזמן עושה את שלא חד משמעית. אני אחרי חודשיים הלכתי לטיפול די ארוך, לא משהו שחלמתי שאני אעשה. במה רצית לטפל? הרגשתי מאוד שהקרקע נשמטה לי ושאני לא מצליח לחשוב, לא לחשוב עליה. כל הזמן נמצאת לי פה, וזה היה גם חלק מהטיפול. להצליח, לראות את עצמי מישהי אחרת, כאילו גם הרגשתי שאני לא... אני הייתי בטוח שאני לעולם לא אתחתן יותר, כאילו שאני לא אצליח להיפתח, שאף אחד לא תרצה אותי, שלא ילך לי. אבל עכשיו אתה רוצה. עכשיו אני רוצה. עכשיו אני מרגיש גם הרבה יותר טוב. עשיתי תהליך של 9 חודשים. עד שאני עצמי הרגשתי שאני כבר לא צריך אותו בשביל לעוף על החיים שלי. מה החלום? להקים משפחה. להקים משפחה, וכשאני אקים משפחה, הצד האחרון שצריך להירפא בנפש, יתרפא.